הכרתי את שובו עד לפני שש שנים. וכשהכרתי ונכנסתי לעומק, ראיתי שזה אונייה של מצוות שאין כדוגמתה. וזה מונח לפתחנו. וכל אדם יכול לבחור לעצמו לעשות מעשה כזה של זיכוי וקירוב של יהודים לתורה ודרך אבותינו הקדושה, ויעמוד לו לזכות לעד ולעולמי עולמים. ובזכות זה אני, כל הזדמנות שיש לי קשר שיכול לעזור פה בעניין הזה של שובו, אני חוטף ועושה את זה כמה שאני יכול. מה הכותרת של האירוע הזה? הכותרת של האירוע זה אנחנו נשמע מאחת מהאימהות שהגיע עכשיו מאוקראינה. שובו מוכנים, מזומנים לקחת כל ילד, ככה שמענו מרבתם, לא להגיד לא לאף ילד יהודי שרוצה חינוך יהודי. Мы попали в такую школу. Они. היא אומרת שהם הגיעו חודש, לפני חודש, יצאו כבר במרץ. זה בלגן שם, היא אמרה לנו, לא נשאר לה בבית כלום. אנשים נהגו במשפחה שלה, ונס שהיא, שום דבר לא נשאר מהעיר שלהם, ונס שהיא פשוט נפלה בתוך שובו, קיבלו את הבת שלה בידיים פתוחות, עם חום, כל כך טוב לה, וזה נס, זה פשוט נס שיש דבר כזה כמו שובו. I don't understand Russian. A little bit I understand, but I understood her. Because she spoke to the heart. זה אומר שאנחנו, התפקיד שלנו זה למצוא את המשהו שמחבר. וזה התפקיד של השדולה הזאת. אני חושב שתבין בהקשר הזה, וזה מה שאמרת, שהכרת אותי בנאום הזה. ואני אמרתי שהשובו והבסיס של שובו והחזון של שובו, בעיניי דוגמה טובה לחיבור. Я знаю, мне неудобно это говорить. אז הבית ספר שוב עשה עבודה מדהימה, עבודת קודש. אם ברשותכם, תחשבו שזה עניין סגור. קודם כל. אז אשתי בהשגחה פרטית מצאה את השובו דרך חברה שלה, שהיא מזמן כבר שם. ואז ככה זה התגלגל ואנחנו שם, ועכשיו הילדים של החברים שלנו גם כן שם.